הקיץ בפתח, והמסעדות בצפון כבר מתכוננות לזרם המבקרים בדרך לחופשה השנתית. מצטרף לנו באולפן השף יוסף חנה ממסעדת קבב החדשה בצומת כוח. שלום לך. שלום. אז הבאת לנו פה המון אוכל, אבל לפני שאנחנו נתחיל לאכול, תספר לנו קצת איך משלבים את העניין של הפסט פוד עם מסעדה. אז ככה, הרעיון נולד זה שהיה לנו שתי מסעדות, שאחת מהן עדיין קיימת, מסעדת תנורים. היינו רואים כל יום שנכנס לנו יותר מדי אנשים לקבלוצים את על הדרך, טייקאווי, ככה לקחת, ואז בא רעיון לפתוח משהו כאוכל פאסט פוד מהיר, לקחת את המנות הדגל של המטבח הערבי גלילי ולשים אותם בטאץ' אחר, בלוק חדש שאנשים עוד לא הכירו. זהו, זה נראה, זה לא בפיתה. יש פה מנות מעניינות כאלה, אז תספר לנו מה אנחנו רואים פה. אז ככה, אנחנו שלבנו גם מנות בשריות, גם מנות לצמחוני, שזה גם היום יש הרבה ביקוש על המנות הצמחוניות. מה הצמחוני פה? למשל את הסלט פטוש, שזה בנוי עם ירקות, עם קריטוני לחם, גבינה חלומי, יש לנו פה את הסלט טבולי ירוק שהוא עשיר בירקות וגם בריא. בריא מאוד. ויש לנו פה את המג'אדרה ששדרגנו, שמנו על זה כזה מוקפץ של פטריות, גרגרי חומוס ובצלים. יש לנו גם קובית צמחונית, גם עם בשר וגם צמחוני, שזה ממולא בגרגרי חומוס. חוץ מזה שיש לנו שני סוגי קבבים, אחד שזה על מצע עגבניות, השני על מצע טחינה. יש פה את השיש טעוק. האמת שאני רואה שהאוכל הוא קצת קליל יותר, כי בקיץ חם, לא רוצים לאכול כבד, נכון? איזה מנות אופייניות למזג האוויר השרבי שלנו? בדרך כלל אנחנו הולכים יותר על הסלטים הירוקים וגם על הלאפות, שזה ככה על הדרך, בקיץ אנשים כולם רוצים לבלות, אז זה דבר שעונה על דרישת אנשים, שככה לקחת על הדרך או אפשר גם לשבת. אז יש כמה וכמה, זה מכולה גם לשבת, אפשר לשבת וגם לקחת את זה בטייקאווי. אתם עדיין אבל שומרים על העניין הזה של האוכל המסורתי, גם בצורת ההגשה הזאת, נכון? כמובן, כמובן. אנחנו גם, תשמעי, אנחנו גם ניסינו גם לשדרג כמה דברים, המנות שמנות היו פעם פשוטות, אנחנו שדרגנו אותן למנות יותר משודרגות, אבל... כן, את הדבר הזה למשל אני לא חושבת שאפשר לשים בלאפה, כן, מה זה? לא, זה בכלל כינוח. זה המלבי שלנו, שזה לבסוף, מלבי על בסיס שמנת, פירות יבשים מעל, שקדים. ויש פה את הכתייף, שזה בצק ממולא אגוזי מלך, דבש, מזהר. למדנו במאסטר שף את כל הקינוחים, ומה זה הדבר הזה שקורץ לי פה שאני אתאם אותו? זה הספיחה, שמשהו שדומה ללחם באג'ין, שזה בצק, על זה מונח בשר של טלה ועגל, משולב עם עגבניות ופלפלים. בוא נדבר קצת על הלקוחות, הם לא רוצים את החומוס צ'יפ סלט הרגיל, איך הם מתמודדים מזה שהם נכנסים ופתאום רואים מנות משודרגות? זהו, אנשים לא כל כך קיבלו את זה, אבל אחרי ששכנוע שלנו של לטעום, לנסות וכל מיני פיתויים, באמת יצאו כל כך נהנים מהאוכל שלנו, ועל הדרך גם נמצא החומוס, אבל אנחנו יותר מנסים לשכנע אותם ללכת על דברים חדשים. ולגבי, המחירים אגב הם נוחים, הם עדיין. הם מאוד נוחים, מאוד עממיים, ואנחנו, חוץ מזה שאנחנו מאוד מקפידים על זה, על העונתיים, שכל פעם את תראי צמחים אחרים, דברים אחרים, זה הכל תלוי בעונה. מי קהל היעד שלך, אלה שבאים עם הקפקפים מהבניאס, או כאלה שהתלבשו יפה ויצאו מהבית? לא, האמת היא יותר זה קהל מטיילים שבאים לחוות פה את הגליל, את הגולן, ואלה שהם באמת נכנסים גם. אנחנו לא מפספסים את המקומיים, שמאוד מתלהבים גם מהאוכל האותנטי שלנו. אנחנו ניפרד ממך ונגיד לך תודה, כדי שיהיה לנו גם זמן לאכול ולטעום, כי אני לא מסוגלת להסתכל על זה מבלי לתת ביס קטן, אז תודה רבה לך ושיהיה בהצלחה. בכיף.